אהלן, בוקר טוב, אני פשוט מחבר מצב נוספת, עשיתי את ההקלטה. אז אני בעצם הייתי דחיין והפעלת, כאילו כל פעם הייתי בונה דברים, מתכנן דברים מאוד מאוד גדולים, ובסוף כשזה מגיע לתכלס, שום דבר לא היה קורה, או דברים היו ממש מעט מאוד דברים היו קורים, והחלטתי בעצם להילחם בתופעה הזאת, ואמרתי באיזה שלב שאם אני נלחם בתופעה הזאת, כנראה יש עוד אנשים מתמודדים עם הסיטואציה, ולכן התחלתי לשתף את זה, פתחתי את הקבוצה, ואני מדבר על זה יותר ויותר, יש לי גם את הסדנה וגם תוכנית ליווי שנקראת אקשן פלן, אבל כשאנחנו מגיעים בעצם לתכנון, ובעיקר בתחילת שנה, רוב הפעמים מה שקורה זה שלאנשים די נמאס, אוקיי? מה נמאס? התכנון ארוך מדי, אוקיי? זה מבאס, אתה מתחיל תכנון של שנה, ואני רואה את זה, ראיתי את זה על עצמי וגם על הלקוחות שלי, שבונים תכנון של שנה, אתה בונה תוכנית של יעדים לשנה, אתה כותב אותם, ואיפשהו בינואר, איפשהו פברואר, אתה בכלל, אם התחלת כבר לעשות משהו, אז השוטף ששוטף אותנו וכל מיני דברים שקורים מסביב, גורמים לנו להפסיק, מה שנקרא, לזנוח את המחשבות שלנו, את הרצונות שלנו, את היעדים הגדולים שלנו, ולא להגיד, רגע, את זה אני אעשה כשיהיה לי זמן, עכשיו אני אעשה את השוטף. זו טעות מאוד מאוד גדולה, עוד רגע נדבר על זה, איך מתמודדים איתה כמובן. אוקיי, אז אני לקחתי את התכנון הארוך, ולפני שנתיים בערך, הלכתי וחתכתי את התכנון הזה ל-12 שבועות, אוקיי? עכשיו, גם ב-12 שבועות, עוד רגע אני אסביר לכם מה קרה בדיוק. כשבניתי את ה-12 שבועות והתחלתי ללמד את זה לאנשים, גיליתי שיש הרבה אנשים שחלקם מצליחים, חלקם לא מצליחים לרוץ על התוכנית הזאת, בגלל כל מיני עניינים של אנרגיה ואינרציה וכו'. עכשיו, כשאנחנו מנסים להוציא לפועל הרבה דברים בבת אחת, זאת אומרת, כשאנחנו בונים נגיד תוכנית שנתית, אז בדרך כלל אומרים לנו, תבואו ותקבעו 8 יעדים או 10 יעדים שאתם רוצים להשיג השנה. ואז מה שקורה, מרוב האנרגיה הגדולה, שאנחנו מתחילים בהייפ הגדול הזה, אנחנו מתחילים את השנה בהייפ מאוד מאוד גבוה, ואנחנו באים ופותחים, מה שנקרא, פותחים את השערים ל10 יעדים, ומנסים לפעול על 10 יעדים במקביל. בדיוק אתמול דיברתי עם מישהי על מולטיטאסקינג, והיא טוענת שמולטיטאסקינג זה משהו מאוד מאוד נפלא, ואני אמרתי לה שזה הדבר הכי נורא שיש. זה דבר מאוד מאוד בעייתי. אף בן אדם, אף מוח אנושי לא עובד במולטיטאסקינג, אנחנו עובדים בסוויץ' טאסקינג. אוקיי, מה זה סוויץ' טאסקינג? זה אומר שאנחנו פותחים פעולה על משימה אחת, לא סיימנו אותה, אנחנו עוברים למשימה הבאה. זה לא שאנחנו עושים דברים במקביל, אלא אנחנו עוברים ממשימה למשימה, ולפעמים כשאנשים מרגישים עומס מאוד מאוד גדול, זה בגלל שהרבה משימות פתוחות. אני אדמה את זה במטאפורה לכבל חשמל, אוקיי? מה קורה כשכבל חשמל? תכתבו לי בצ'אט, מה קורה כשמישהו נחתך כבל חשמל ברחוב? מה קורה לכבל הזה? קודם כל, מרחיקים את כולם כי זה סכנה, אבל מה קורה בעצם ב... מה קורה על הכביש? מה קורה מסביב? תכתבו לי בצ'אט, אם אתם יודעים, מי שיודע. יודעים מה קורה כשכבל נקרא? אוקיי, אז בגדול, עד שיש פה איזשהו דילי קטן, אז עד שיענו, בעצם כבל חשמל שנופל על הרצפה ונחתך, קופץ. וזה מה שקורה לנו גם במוח, אוקיי? אנחנו פותחים משימה, המשימה הזאת כל הזמן קופצת לנו בראש, כל הזמן קופצת לנו בראש. גם אם עברנו למשימה אחרת, המשימה הזאת כל הזמן קופצת לנו בראש, ומפריעה לנו לבצע את המשימה הבאה שפתחנו, ואת המשימה אחריה שפתחנו, וככה ריבוי משימות גורם לנו בעצם שאנחנו מג'נגלים בין הרבה כדורים, וכדורים פשוט נופלים לנו מהידיים. אוקיי? זה מה שאנשים בדרך כלל מתארים. והדבר הנוסף זה, ברגע שפספסתם משהו על הדרך שלכם, אוקיי, התחלתם לרוץ על הדרך והתחלתם לרוץ קדימה, ופספסתם משהו, אז אתם כל הזמן במרדף, כל הזמן רצים אחרי הזנב של עצמכם, ומנסים לתפוס כאילו את העדר. עכשיו, מה אנחנו בתכלס רוצים? אנחנו רוצים, קודם כל, לחשוב קצר, אוקיי? המוח האנושי בטח ובטח ב-2023 והלאה, המוח שלנו הוא מוח שחושב לטווח קצר. אנחנו רוצים לייצר, קודם כל, כולם רוצים לייצר תוצאות כאן ועכשיו. האמת היא שקשה מאוד לייצר תוצאות כאן ועכשיו, כמעט על בלתי אפשרי.
התוצאות נבנות לאורך זמן, אבל אנחנו רוצים לייצר אולי תוצאות בזמן קצר יותר, אוקיי? אנחנו רוצים לחשוב קצר ועל מה לעשות עכשיו. לכן הטבלה הזאת שנדבר עליה היום, היא טבלה שעוזרת לנו לקבל החלטה מה עכשיו אני צריך להתמקד עליו בעסק שלי. עכשיו, מה זה עכשיו? עכשיו זה לא ברגע זה, עכשיו זה בתקופה הקרובה. אוקיי? התקופה הזאת היא צריכה להיות קצרה. אוקיי? הדבר השני זה, אנחנו רוצים להתקדם כל פעם צעד אחד קדימה, אוקיי? כמו שבונים בניין, לא בונים את הגג ואז בונים את שאר הקומות, אלא בונים יסודות, ועל היסודות בונים קומת, מה שנקרא, את החנייה, ועל עמודים, ואז קומה ראשונה, קומה שנייה, קומה שנייה, וכן הלאה את כל הקומות. אם אנחנו נבנה, נרוץ קדימה ולא נבנה כמו שצריך, לא נבנה את הפיר של המעלית, לא נבנה פיר מדרגות, לא נבנה חלונות מספיק, הבניין שבנינו לא יהיה שמיש, ולכן אנחנו צריכים לעשות צעד צעד, ובכל פעם להשלים את הצעד הזה ולהתקדם לצעד הבא, אוקיי? גם כשבונים בניין, בונים את היסודות, מסיימים את היסודות, ורק אז עולים לקומה מעל זה. מסיימים קומה ראשונה, ורק אחרי זה עולים לקומה הבאה, וככה זה גם בהתפתחות העסקית שלנו כבעלי עסקים, גם בהתפתחות האישית שלנו, כשאנחנו מגיעים לרמה של מקצועיות ב-level שבו אנחנו נמצאים, רק אז אנחנו מצליחים, יש לנו מה שנקרא את הקוד למעלית כדי לעלות לקומה הבאה. אז אנחנו רוצים כל פעם להתקדם צעד צעד, ולהשלים כמה שיותר משימות. והדבר השלישי זה, אנחנו רוצים להיות כל הזמן עם היד על הדופק, וכשאני אומר עם היד על הדופק, תרשו לי להראות לכם רגע. כשאנחנו רוצים להיות עם היד על הדופק, זה אומר שאנחנו רוצים בתכלס לדעת איפה אנחנו נמצאים בכל רגע נתון במהלך שלנו בעסק. אז אם נעבור רגע למצגת, אז מה שקורה בדרך כלל זה שיש לנו יותר מדי דברים על הצלחת שלנו, יותר מהיכולת שלנו לאכול, אוקיי? מי שעובד עם רשימת to-do list, אז רשימת המשימות הזאת היא פשוט הרבה יותר מדי על הצלחת, מהיכולת שלנו לאכול, כמות ההמבורגרים בלתי נדלית על 4 אנשים שאוכלות במסעדה, זה לא נורמלי. בדרך כלל אין לנו גם שליטה על הדברים, שזה בעיה מאוד מאוד קשה, כי כשאנחנו פותחים כמה וכמה דברים במקביל, אנחנו לא מרגישים שיש לנו שליטה על הדברים, ואז מתחיל העומס והלחץ והסטרס המאוד מאוד מאוד גדול הזה שכולנו נמצאים בו, מי שלא מתכנן את הזמן או לא בונה את התכנון כמו שצריך, ואנחנו בתכלס לא מסיימים דברים. זאת אומרת, אכלנו משהו, אכלנו ארוחה, זרקנו את הכלי לכיור, והכיור שלנו פשוט מתמלא במלא מלא דברים, ואנחנו לא עוצרים רגע, לשטוף את הכלי, לשים אותו במקום, ולהתקדם הלאה, ואז צריך להבין איך המוח שלנו עובד. ברגע שהמוח שלנו, מה שנקרא, קלאטר, כאילו יש לו הרבה דברים, הרבה קצוות פתוחים, רמת האנרגיה יורדת. זה כמו שבמחשבים שלנו אנחנו פותחים כמה וכמה טאבים, ככל שנפתח יותר טאבים, הפעולה של המחשב תהיה הרבה יותר איטית, כשהוא ייתן לנו תגובתיות על כל דבר ועניין, וככה גם עובד המוח שלנו, המחשב לא סתם נבנה בצורה הזאת. וכשאנחנו בעצם, כמו שאמרתי לפני כן, אנחנו בעצם מפספסים, בגלל שאנחנו בכל זמן בריצה אחרי עצמנו, כבר יותר מדי דברים פתוחים, יותר מדי על הצלחת, אין לנו שליטה, אז אנחנו מפספסים ונשארים הרבה מאחור. כן. אז מה אנחנו בעצם רוצים? אז כמו שאמרנו, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים להיות עם יד על הדופק, אנחנו רוצים לדעת בכל רגע נתון מה קורה אצלנו בעסק, אוקיי? אנחנו גם רוצים להתחייב למה שמתאים לנו, אוקיי? פה יש נקודה מאוד מאוד חשובה שאני רוצה שתבינו. כשאני אומר להתחייב למה שמתאים לנו, אני רואה את זה קורה כל כך הרבה פעמים. אני רואה אנשים שעוקבים אחרי מנטורים או גורים כאלה ואחרים, והם רואים את אותו מנטור, לדוגמה, עושה דברים מעל מטורפים, אוקיי? לדוגמה, בעולם של תוכן, הבן אדם נמצא בכל הפלטפורמות ומעלה 3-4 פעמים ביום, או 5 פעמים, או 10 פעמים ביום, בכל הפלטפורמות. ומי שעוקב אחריו, בדרך כלל בא ואומר, אם אני רוצה להצליח, אני צריך לעשות מה שהוא עושה. ואז מתחילים לרוץ אחרי הזנב של עצמנו, כי אנחנו, צריך להבין, הבן אדם שעושה 7 חתיכות תוכן בכל הפלטפורמות, זה או שיש לו צוות שעושה את זה, או שהוא הגיע לרמה שהוא מסוגל לעשות את זה בעצמו, או פיתח איזושהי מערכת שעושה את זה, או שהוא משתמש בכלי שלימדתי אתכם פה בקבוצה.
אבל עדיין זה רמה מסוימת, אוקיי? כדי להגיע לרמה של יצירת תוכן בכמות כזאת, והפצה של תוכן בכמות כזאת. הטעות הגדולה היא שאנשים נמצאים ב-level, נגיד, 2 או 3, והבן אדם שהם עוקבים אחריו נמצא ב-level 8, ומתחילים, הם מנסים לעשות דברים של level 8. בעצם לקפוץ מעל כל השלבים הלאה. אנחנו צריכים, בהוויה שלנו, בתכנון שלנו, וזה לא משנה אם זה תכנון שנתי, תכנון 6 שבועות, או תכנון של סיסטם בעסק, אנחנו צריכים להתחייב למה שמתאים לנו. מה זה מתאים לנו? מתאים לאנרגיה שלנו, מתאים לעסק שלנו, מתאים לרמה שבה העסק שלנו בעצם נמצא, להתחייב בעצם למה שמתאים רק לנו, לך ולך, אוקיי? ואז כשאנחנו נעשה את זה ונצליח לתכנן כמו שצריך, השירות שניתן כאנשי עסקים, יהיה שירות מאוד מאוד נוח. למה? כי אנחנו נהיה בזון של עצמנו, אוקיי? וכשאנחנו נתכנן כמו שצריך, אז הזון הזה הוא זה שיקבע את העניין. לא יודע אם אתם שומעים, באינטרנט יש הרבה עניינים, ועכשיו בטח בישראל, העניין של ראש השנה, והרבה לחץ של מבצעים ולחצים, ומה אתם עושים ללקוחות שלכם, במיליון ואחת דברים כאלה ואחרים. ואנחנו רוצים כאילו לנקות את הרעש הזה, אוקיי? איך מנקים את הרעש הזה? אנחנו בוחרים בעצם דבר אחד, שעליו אנחנו מתמקדים, סוגרים את העיניים, או יש, כמו שאמר לקוח שלי, שם כמו רטיות של סוס, שם בצדים, ומתקדם קדימה, אוקיי? וכשאנחנו מתקדמים קדימה, ושמנו את הרטיות של הסוסים, ואנחנו מתקדמים קדימה, אז אנחנו בעצם ככה יכולים לבוא ולבצע את הדברים אצלנו בעסק. אם אנחנו נסתכל כל הזמן שמאלה וימינה, אנחנו נהיה באוברמן מטורף, בגלל שזה מה שקורה סביבנו. רק תגידו לי אם הרגשתם פעם overwhelmed כזה, או עומס כזה גדול, אצלכם בעסק. הרגשתם? קרה לכם? מכירים את הסיטואציה? שאתם מסתכלים לצדדים ויש לחץ מאוד מאוד גדול? מכירים את זה? תכתבו לי בצ'אט. בוא נראה. יפ, גיא, אוקיי, סבבה. לא מבינים איפה להתחיל לתקוף את המשימה הבאה. נכון. אוקיי, אז זה בדיוק הסיטואציה הזאת. כשאנחנו חיים, אני לא מדבר כמעט על השוואה, אבל כשאנחנו חיים בהשוואה, אז אנחנו מתמקדים בעצם בבן אדם שאנחנו עוקבים אחריו, ופחות בעצמנו, איך זה מקדם אותנו. אז בואו נתקדם. אנחנו בעצם רוצים, כמו שאמרתי, להיות כל הזמן עם היד על דופק, אנחנו רוצים, כמו שאמרתי, להיות מחויבים לפחות דברים, זאת אומרת, רק לדברים שמתאימים לנו, אוקיי? לא לכל הדברים שמתאימים לאותו בן אדם שאנחנו עקבנו אחריו או עוקבים אחריו. זה שהוא עושה, אפשר ללמוד ממנו, אבל כשאני לומד אנשים, אני אף פעם לא מסתכל על המצב שבו הם נמצאים היום. אני הולך אחורה, אם זה באינסטגרם, אני מדפדף אחורה עד הסוף, עד לנקודה שבה אני רואה את נקודת הצמיחה שלו, שמתאימה לנקודת הצמיחה שלי, אוקיי? ומשם אני כאילו מתחיל לעקוב אחריו, וככה אני בעצם גדל. אני לא עוקב אחרי אנשים בנקודת הזמן שבה הם נמצאים, רוב האנשים לא עושים את זה, אוקיי? הם מסתכלים על איזה מישהו מאוד מאוד מצליח, נגיד בארצות הברית, או במקומות אחרים בעולם, או אפילו בארץ, אומרים, הוא עושה ככה, גם אני אעשה ככה, ובעצם ככה אתם בעצם תוקעים קצת את העשייה שלכם. כשאנחנו מחויבים לפחות דברים, אנחנו גם נוכל לדעת בדיוק מה שגיא כתב, איפה אנחנו נמצאים, ולאן אנחנו ממשיכים מכאן, אוקיי? הסיבה שאני מסתכל פה למטה, כי יש לי פה, לכל הדרכה שאני עושה, אני עושה דף, שמוביל אותי לאורך ההדרכה, אז ככה, זו הסיבה שאני מסתכל פה למטה, ויש לי גם את האייפד פה למטה, שאני מדפדף איתו, אוקיי? מה שקורה זה בעצם, עוד רגע נדבר על 6 שבועות, אם אתם רואים פה למעלה, כתוב 6 שבועות, תוכנית פעולה לתוצאות ב6 שבועות, אז כשאנחנו באים, ועוד רגע נדבר על 6 שבועות, מה אנחנו עושים פה, ולמה, כשאנחנו מתחילים, אנחנו יודעים איפה אנחנו מתחילים, איפה אנחנו מסיימים, אוקיי? זאת אומרת שיש לנו מסגרת זמן מאוד מאוד ברורה וסגורה, שבה אנחנו יכולים באמת לפעול ולהתקדם הלאה, וככה לא לייצר אצלנו לחץ מאוד מאוד גבוה, של וואלה, אני צריך להספיק משהו ב-12 שבועות או בשנה שלמה. אוקיי? עכשיו,
הטעויות הכי גדולות שבעלי עסקים, או בכלל, עושים בעולם הזה של תכנון, זה, כמו שאמרתי, זה מתכננים לטווח יותר מדי גדול, מתכננים שנה קדימה. וההייפ, והאנרגיה הזאת היא נגמרת. עכשיו, כשאני מדבר על אנרגיה, אני רוצה רגע להראות לכם. בואו נראה אם זה פה. אוקיי, מעולה. מה קורה בעצם כשאנחנו מתכננים לשנה? אוקיי? כשאנחנו מתכננים לשנה, אנחנו באים ומתכננים לשנה, אז בתחילת השנה יש לנו הייפ מאוד מאוד גדול. אם זה בתחילת השנה היהודית, או בתחילת השנה האזרחית, לא משנה, אנחנו באטרף של ראש השנה, יש הייפ מאוד גדול, מאוד הרבה אנרגיה, כולם, יאללה, בוא נתכנן, בוא נעשה דברים מגניבים, איזה יופי, יאללה, איזה כיף, אנחנו רוצים לשבת מול הנוף, מול החוף, עם מחברת דף עט, ומה שאנחנו מפליגים למקומות מאוד מאוד רחוקים, וחושבים על העתיד שלנו בעסק. עכשיו, מה קורה? ההייפ הזה גדל, ואז אנחנו נכנסים לעשייה בעסק שלנו. ואז יש לנו ירידה, ואיפשהו פה יש איזו צניחה כזאת, אוקיי? זה אומר שאם אני מסתכל על זה כ-365 ימים של שנה, ההייפ הגדול לא מספיק לתת לנו מוטיבציה לאורך זמן מספיק ארוך, אוקיי? אז לכן לא עושים תכנון של שנה. עכשיו, כשאני באתי ועשיתי תכנון של 12 שבועות, מה שאני עשיתי זה שיטת הרבעונים, אוקיי? שיטת הרבעונים היא שיטה שהמקור שלה הוא מעולם הכלכלה, אוקיי? תלכו לרואי חשבון שלכם, הוא עובד ברבעונים, אוקיי? תלכו לחברות גדולות, הם עובדים ברבעונים. למה? כי מבחינת פיננסים, כל ההתנהלות הפיננסית, מבחינת רבעונים, אז זה זרם פנימה לתוך עולם העסקים, אוקיי? עכשיו, מה הבעיה ברבעון? זה 12 שבועות, אוקיי? יש שתי בעיות ב-12 שבועות האלה. אחד, אנחנו יודעים, זה נכון שאנחנו יודעים מתי זה מתחיל ומתי זה נגמר. העניין הוא שאין לנו זמן ביניהם, אוקיי? זה ממש back to back, זה צמוד. אנחנו מסיימים 12 שבועות, מיד מתחילים את ה-12 שבועות. זה אומר שאם קרה לנו, התחלנו את ה-12 שבועות בהייפ מאוד גדול, יש לנו איזושהי ירידה, ואז עלייה, כי עכשיו אנחנו מתכוננים ל-12 שבועות הבאים, אוקיי? זה אומר שכל מה שקרה כאן, כל מה שקרה לנו באזור הזה, כל מה שקרה לנו באזור הכתום הזה, אנחנו לא מסיקים ממנו מסקנות, וזו בעיה מאוד מאוד קשה. אנחנו כבעלי עסקים חייבים להסיק מסקנות מדברים שקרו לנו, אוקיי? עוד רגע שנדבר על השיטת 6W או 4 days week, כאילו 4DW, אז 4DW, אז השיטה הזאת היא בנויה על זה שאנחנו בעצם בודקים את עצמנו, אוקיי? כי אם עשינו פעולה בעסק, והיא לא עבדה, אוקיי? מה יגרום לנו לא לחזור על הפעולה הזאת שוב? אוקיי? מה יגרום לנו? שואל אתכם, אם עשיתם פעולה בעסק שלכם, והפעולה הזאת לא הצליחה, נכשלתם בה, אוקיי? היה פה איזה כישלון חרוץ, לא עבד, אוקיי? מה אתם צריכים לעשות כדי שהדבר הזה לא יקרה שוב? מה לדעתכם אתם צריכים לעשות כדי שהדבר הזה לא יקרה שוב, אם עשינו פעולה לא הצליחה לנו, או שיכול להיות שהפעולה הצליחה. איך אני לוקח את הפעולה שהצליחה ועושה אותה שוב? הרי אם אני אסתמך על הזיכרון זה לא יעבוד, נכון? אז מה שאנחנו רוצים לעשות, וחברים, אני רוצה להגיד לכם פה, זה לא הרצאה, אוקיי? אנחנו פה, אני שואל אתכם שאלות כדי שתפנימו את החומר. מי שעונה לשאלות ועוקב ועונה, זה מי שבעצם בתכלס בסופו של יום מפנים את החומר, ולכן זה לא הרצאה, אין פה הרצאה, אתם לא, כאילו, תהיו מעורבים יותר, אוקיי? אז אנחנו בעצם רוצים לעשות מעקבים, אוקיי? אנחנו רוצים לעקוב אחרי דברים, לוודא שכשאנחנו עושים משהו, אז אנחנו בתכלס, לא רק שאנחנו עוקבים אחרי הדבר הזה, אלא אנחנו מסיקים מסקנות מהדבר הזה, אוקיי? עשינו פעולה, והפעולה הצליחה. מעולה. אני צריך לחקור את הפעולה הזאת, ומה גרם לה להצליח, כדי לשחזר את הפעולה הזאת עוד פעם ועוד פעם, אוקיי? ג'יי אברהם, שהוא מנטור מאוד מאוד גדול ומאוד מאוד חכם, ממליץ לכם לעקוב אחר מי שמקשיב באנגלית וכו', יש לו הרצאות מאוד ארוכות, אבל מאוד מאוד חכמות. הוא אמר שבעצם הכוח של עסקים שמצליחים, זה הבדיקה
לניטור. גיא, אחרי זה תזכיר לי בקבוצה, אז אני אכתוב לכם בקבוצה את השם שלו, בסדר? אז בעצם כשאנחנו עובדים ב-12 שבועות, אנחנו עובדים אמנם במקצב מאוד מאוד קבוע, אוקיי? אנחנו יודעים, יש לנו הייפ מאוד מאוד גדול של ההתחלה, יש לנו דרופ, אוקיי? יש לנו את האזור של הדרופ, שזה האזור הזה, אוקיי? אזור האמצע, ויש לנו עוד פעם בהייפ, אבל בהייפ לא בגלל מה שאנחנו עושים עכשיו, אלא בגלל מה שאנחנו נעשה ב-12 שבועות הבאים. זה בעיה אחת. הבעיה השנייה שאני חוויתי ב-12 שבועות, גם עם תלמידים שלי, בתוכנית אקשן במחזורים הראשון, השלושה מחזורים הראשונים, אפילו 4 מחזורים הראשונים, זה היה שלא היה זמן לעיבוד המידע. אוקיי? עשינו 12 שבועות ומיד רצנו ל-12 שבועות הבאים, זה היה ממש back to back, לא היה לנו אפילו זמן אמצע לאבד את המידע. עוד דבר שקרה, זה שהסטטיסטיקה של האנשים שהיו באקשן פלן עבדה בצורה הזאת, אוקיי? סטטיסטיקה כתובה לי פה בדף. 70% קיבלו תוצאות במהלך 6 השבועות הראשונים, 70% מהתלמידים, 20% האחרים בין 6 ל-10 שבועות, אוקיי? עד 10 שבועות הראשונים, 5% אחרי, סיימו את ה-12 שבועות ואפילו השבוע 13 ו-14 רק אז הם קיבלו את התוצאות, והיו 5% שלא קיבלו תוצאות בכלל, אוקיי? מי שלא קיבל תוצאות בכלל זה בדרך כלל אנשים שהצליח להם איזה משהו מאוד מאוד קטן, ואמרו, וואה, הצליח, איזה כיף, יאללה, עזבתי. או שהם לא עשו מה שהיה צריך לעשות בעסק שלהם, הם התמקדו בדבר אחד, אבל הם עשו את הדברים הלא נכונים, או הלא מדויקים לדבר האחד, והיום אנחנו הולכים לדבר על זה, איך אנחנו עושים את זה, אוקיי? ואז מה שקרה זה, נתקלתי בספר שנקרא Shape Up, אוקיי? הספר הזה נכתב על ידי חברה בשם Basecamp, אוקיי? תזכירו לי אחרי זה, אני אתן לכם את כל השמות של כל הדברים האלה, אוקיי? ומה שהחברה הזאת היא בעצם טענה, וזה מאוד מאוד מתחבר לחוויה שלי האישית באקשן פלן, זה לחלק את השנה בעצם למקטעים של 6 שבועות, אוקיי? עכשיו, כשאנחנו מחלקים ל6 שבועות, יש פה טריק, אוקיי? אני בטרקלין העסקים, שזה המאסטרמן הגדול שאני מפעיל, אני אדגים לכם את זה פה על זה, אוקיי? לנו יש אירועי אמצע. כל 4 חודשים יש אירוע, אוקיי? זאת אומרת שיש 3 אירועים בשנה. 3 אירועים במרץ, ביולי ובנובמבר, אוקיי? זה אומר שיש לי טווח של 4 חודשים, בשנה, אוקיי? 4 כפול 3, 12, אוקיי? זה אומר שמכאן, זה אומר שהשנה נגמרת פה, זה לא נחשב השנה, בסדר? זה רק הקטע הזה, רק הטווח הזה, בסדר? אז כשאנחנו עובדים בטווחים של 4 חודשים, מה שקורה זה שלקחתי את העיקרון של 6 שבועות, ואמרתי, רגע, אם אנחנו לוקחים את העיקרון של 6 שבועות, אוקיי? ב4 חודשים, 4 חודשים זה בעצם 16 שבועות, אוקיי? זאת אומרת שיש לי 12 שבועות, אם אני מחלק 12 לשתי חתיכות, 6 שבועות, אז 6 ו-6, זאת אומרת שיש לי זמן באמצע, זמן ניקוי מנועים, אוקיי? כמו שאנחנו מפעילים מכונה, אז אנחנו רוצים, יש לנו אחת לכמה זמן, אנחנו עוצרים את המכונה, מפסיקים את הפעולה של המכונה הזאת, מנקים אותה, מגרזים, משמנים, מחליפים חלקים, מתקנים כל מיני דברים. אז הספר הזה, והחוויה שאני חוויתי ב-12 שבועות באקשן פלן, התחבר בצורה מאוד מאוד טובה, וזה התוצר שיצא לי, אוקיי? אנחנו בעצם רצים ל6 שבועות, אוקיי? עוד רגע אני אראה לכם מה אני מדבר. אנחנו בעצם רצים ל6 שבועות, עושים הפסקה של שבועיים, שבשבועיים האלה אנחנו עושים ניקוי מנועים. עוד רגע נסביר מה זה ניקוי מנועים. ממשיכים עוד 6 שבועות, עושים עוד שבועיים ניקוי מנועים.
פה כבר הגענו, פה אנחנו כבר אחרי 4 חודשים. זה אומר שמי שמגיע לאקשן פלן ועושה אקשן פלן של 6262, מגיע לאירוע של מרץ, יחד עם טרקלין העסקים, אז הוא כבר מגיע מוכן. למה? הוא כבר השיג 2 יעדים. אחת הבעיות הכי גדולות שאני נפגשתי בהן, אצל לקוחות שלי ואצל תלמידים שלי וגם אצלי בתחילת הדרך, זה שכשקבעתי יעדים שנתיים, קבעתי נגיד 10 יעדים, ויש לי פה יומנים שהעידו שקבעתי 10 יעדים, ואיפשהו במהלך השנה, מה שלא עשיתי, הצלחתי גג להשיג יעד אחד, וגם אותו לא באופן מלא. לפעמים, בפעמים מאוד מאוד בודדות, הצלחתי יעד שלם ועוד קצת. ואמרתי שאני חייב לפצח את הדבר הזה, חייב לפצח את הדבר הזה, כי לא הגיוני ששנה שלמה משיגים יעד אחד, אנחנו רוצים להתקדם הרבה יותר מהר, ואז כשנפגשתי עם כל המהלך הזה, עברתי איזשהו תהליך, כמו שאתם רואים, עם 12 שבועות, והגעתי ל6 שבועות. עכשיו, יש הרבה גישות בקביעת יעדים, אוקיי? יש שיטה שנקראת EOS, שזו שיטה שבעצם נבנתה לחברות אנטרפרייז, שזה חברות מאוד מאוד גדולות, עם הרבה סניפים וכולי, וששם יש מנגנונים על כל מחלקה או על כל סניף, וגם אם אתם אנשים שדוחפים מאוד מאוד חזק קדימה, אז גם אם תרוצו לשנה, איפשהו ייגמר לכם הסוס. אז אנחנו רוצים להגדיר זמן מאוד מאוד ספציפי, 6 שבועות. בשבועיים האלה אנחנו עוצרים. כשאנחנו עוצרים, אנחנו עוצרים למנוחה. מה זה המנוחה הזאת? המנוחה הזאת היא בעצם מורכבת משבוע אחד של מנוחה באמת, ושבוע אחד של תכנון קדימה, אוקיי? ואז, כשאנחנו רצים קדימה, אז אנחנו עושים עוד 6, עוד 2, עוד 6, עוד 2, ואז אנחנו מגיעים ל4 חודשים. סיימנו 4 חודשים. ואז אנחנו עושים עוד פעם. 6, 2, 6, אוקיי? ואז 2, וזה השלישי. וככה אנחנו בעצם סיימנו שנה שלמה. זה מתחבר פה, כן? סיימנו שנה שלמה. עכשיו, שימו לב כמה וכמה דברים. בואו נראה אם מישהו יצליח לעלות על הדבר הזה, אוקיי? 6, 2, 6, 2, 6, 2, 6, 2, אוקיי? אז קודם כל, ב6 שבועות, זה מרגיש שעכשיו זה לא משהו כבד, זה משהו שאפשר, כל אחד יכול לראות חודש וחצי קדימה, 45 ימים קדימה, 6 שבועות זה לא משהו כבד מדי, אוקיי? זה דבר אחד. אז כבר זה מוריד הרבה מאוד מהלחץ של וואלה, אני צריך להספיק 10 יעדים בשנה שלמה, לחץ מאוד מאוד גבוה. אז קודם כל זה משהו שהוא הרבה פחות כבד, זה לא שנה, זה לא חצי שנה, זה גם לא 12 שבועות, 3 חודשים, זה 6 שבועות, אוקיי? עכשיו, בגלל שזה לא כבד, אז גם המחויבות כביכול היא נמוכה, זאת אומרת, אני לא כובל את עצמי, אנחנו לא כובלים את עצמנו במחויבות מאוד גדולה, וזה משהו שאנחנו מרגישים אותו שאפשר להשיג אותו. אוקיי, הוא בר השגה, אפשר להשיג אותו, וכשאנחנו בעצם קונים או מצטרפים לתוכנית של 6 שבועות, זה משהו שאנחנו יודעים איפה זה מתחיל ואיפה זה נגמר, אוקיי, יש לנו זמן התחלה, זמן אמצע כמובן, וסוף, זה מרגיש לנו שזה משהו שאפשר להשיג, ואנחנו לא שורפים המון זמן. מה אני מתכוון שאנחנו לא שורפים המון זמן? נניח ועשיתם את התהליך הזה של 6 שבועות. באמת, תכננתם, ישבתם, עברתם את ההדרכה הזאת, והחלטתם, וואלה, אני הולך על התהליך של 6 שבועות, בין אם יחד איתי או בעצמכם, זה לא משנה, ואתם מתחילים לצאת לדרך, ולא הצלחתם לעמוד ביעד שלכם. אז לא נשרף לכם שנה שלמה על יעד אחד. נשרפו לכם 6 שבועות. אתם עדיין, יש לכם זמן שקרה, או זמן פציעות, או זמן שאפשר לתקן. אז לוקחים את השבועיים האלה, חושבים, מתקנים, ורצים קדימה ל6 שבועות. עוד דבר, זה עניין של פוקוס. למי כאן יש בעיה בפוקוס, תכתבו, למי שיש בעיה בפוקוס, תכתבו את המספר 1 בתגובות. למי שיש בעיה בפוקוס, תכתבו פשוט את המספר 1 בתגובות. גיא כותב, למי אין? אוקיי. אוקיי. איציק כותב 1, גיא כותב 1, יפה. זיו כותב 1, מעולה. אז אנחנו בעצם, למי אין? כמו שגיא אמר, למי אין בעיה עם פוקוס? לכולנו יש בעיה עם פוקוס. העולם שלנו היום מאוד דואג לזה שיהיה לנו בעיות פוקוס מאוד גדולות. רמות ה-ADHD או ADD קפצו מעל הפופיק.
ולכן אנחנו רוצים, קשה לנו מאוד בוא נגיד ככה, אם פעם היה לנו קל ליצור איזשהו פוקוס, אולי איכשהו ל3 חודשים, גם זה אני קשה מאוד להאמין, אנחנו רוצים להיות בפוקוס על דבר אחד בלבד במשך 6 שבועות. זאת אומרת שהזמן הוא קצר, ואנחנו בפוקוס על דבר אחד. עכשיו, כשאני אומר פוקוס על דבר אחד, זה לא אומר שאנחנו מזניחים את כל העסק שלנו, ממש לא. כשאני מדבר על הפוקוס על הדבר האחד הזה, אני מדבר על הפיתוח העסקי, אוקיי? יש לנו דברים בעסק, כמו לקוחות, טיפול בלקוחות, שהם לא, הטיפול בלקוחות, הלקוחות אמנם זה השירות שאנחנו נותנים, אבל זה לא מה שיגדיל לנו את העסק. מה שיגדיל לנו את העסק זה אם נתמקד על דברים שבאמת מפתחים את העסק שלנו. וכשאני מדבר על התקופות האלה של 6-2, 6-2, 6-2, זה שאנחנו לוקחים דבר אחד שבאמת מפתח את העסק שלנו, עוד רגע נגיע לטבלה, וגם נבין בדיוק איך אנחנו מפרקים את זה. אז הדבר האחד הזה שבחרנו לעשות אותו, זה דבר שבאמת מקדם לנו את העסק. זה לא שירות שאנחנו נותנים ללקוחות, אוקיי? אבל לדוגמה, זה יכול להיות איך אני נותן שירות יותר טוב, איך אני בונה סיסטם בעסק שלי, כדי שפעם הבאה שיגיע לקוח, הדבר הזה יגזול ממני פחות זמן. או שאני יביא, אולי אחד מהיעדים זה להביא עובד. יכול להיות אחד מהיעדים זה להכניס X לקוחות לעסק. כי זה מפתח לי את העסק, זה מביא לי כסף, ועם הכסף הזה אני יכול להשתמש בשיווק, אני יוכל להביא איש מקצוע, כדי שעובד כלשהו וכו'. אבל יש דבר אחד שאף אחד עדיין לא עלה עליו, אז אני אגיד לכם אותו. אם תספרו את העצירות של השתיים, יש לנו 2, 4, 6, 8, 10, 12. יש לנו 12 שבועות במהלך השנה שאנחנו עוצרים. אנחנו לא עובדים בהם. אנחנו לא עובדים על העסק, אנחנו בוחנים את העסק מלמעלה, זה לעבוד מלמעלה. רוב האנשים אומרים, אין לי זמן לעבוד על העסק מלמעלה, אני עובד כל הזמן בעוד תוך העסק, ומה שהשיטה הזאת עושה, היא כאילו מכריחה אתכם לעבוד על העסק מלמעלה. בין שני השבועות האלה, בשבוע הראשון, מה שאנחנו עושים, זה אנחנו עוצרים, מפסיקים להתמקד בדבר האחד הזה, הולכים לסדר כל מיני דברים אחרונים בעסק, מתקנים, מסיקים מסקנות מה6 שבועות, מיישמים אותם בעסק. בשבוע השני אנחנו נפגשים ומתכננים את ה6 שבועות הבאים. זה אומר שכשנתחיל את ה6 שבועות הבאים, אנחנו לא מתעסקים בתכנון, מתעסקים בעשייה וביישום. אוקיי? עכשיו זה מזכיר לי שב-2019 ישבתי עם איזה בחור, הייתי בכנס בארצות הברית, כנס שנקרא Traffic and Funnels, Traffic and Sales, משהו כזה. וזה היה בסן דייגו, נסעתי במיוחד, טיסה, הייתי כמעט שבועיים בארצות הברית, נפגשתי שם לא מעט בעלי עסקים, רובם היו הרבה יותר גדולים ממני, גם היה שם איזו הרצאה שנתתי על הדרך גם על העניין הזה של אסטרטגיה ועסקים, וגם על הדרך יצרתי חברות מאוד מאוד טובה עם איש עסקים מאוד מאוד עשיר, שאני מתייעץ איתו מדי פעם, ואולי נוכל להביא אותו באחת הדרכות, נראה, אם הוא יסכים. אוקיי? אז ישבתי שם איזה בחור על כמה דברים, ודיברנו על רצף זמן העבודה. כבר אז היה לי העניין הזה של רצף זמן העבודה. שאלתי אותו כמה זמן אתה מצליח להיות מרוכז. אז הוא אומר לי, אני עובד בשיטת העגבניה, פומודרו, אוקיי? אני אומר פומודרו, אולי זו שיטה קצת מלל, אני לא מבטא את זה נכון. 25 דקות ו5 דקות, אוקיי? 25 דקות עבודה, 5 דקות הפסקה, אוקיי? כלומר שב5 דקות הוא בעצם מעלה אנרגיה. איך הוא מעלה אנרגיה? נראה לי ששיתפתי את זה אתכם, עושה 5 פוש-אפ, הולך לשתות 2 כוסות מים, הולך לשירותים, וחוזר חזרה. אבל מה שאנחנו הבנו בתוך כדי, בעצם חקרנו את זה בעצמנו, הבנו שיש פה הייפ. זוכרים את ההייפ הזה שציירתי לכם פה בהתחלה? ההייפ הזה? כשאנחנו בהייפ, וכשאנחנו משיגים הישג, המוח משלם לנו בחזרה באנרגיה, אוקיי? כל פעם שאנחנו משיגים איזה הישג, לכן אומרים לחגוג ניצחונות, אוקיי? כשאתם חוגגים ניצחון, זה משדר אוטומטית למוח, עשינו פה משהו טוב, הצלחנו, קדימה, אנחנו רוצים עוד מזה, אוקיי? מה זה מזכיר לנו? זה מזכיר לנו הורמון מאוד מאוד ידוע, שנקרא דופמין, שכל הרשתות החברתיות דואגות לפמפל לנו את העניין של הדופמין הזה, אוקיי? ולכן אנחנו צריכים לייצר כמה שיותר הצלחות, או כמה שיותר הישגים, בטווח זמן קצר, כדי שהמוח
המוח והגוף ייתן לנו בחזרה אנרגיה, כדי שיהיה לנו בוסט של אנרגיה, כדי להמשיך לרוץ קדימה, אוקיי? ולכן, אנחנו בעצם רוצים להשיג עוד ועוד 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 אנרגיה מהדבר הזה, אוקיי? אז זה ככה היה לי חשוב להגיד, אוקיי? אז כמו דיברנו על זה שאנחנו רוצים להיות עם יד על הדופק, ורוצים להתחייב למה שמתאים לנו, ורוצים לתת את השירות כמו אנשי עסקים, וברמה כזאת ככה שהצעד הבא באמת מופיע מולנו בצורה ברורה, אוקיי? עכשיו, למה שבעצם נרצה לעשות את הדבר הזה? אז הסברתי לכם עכשיו עם כל הדברים, אבל יש לנו 5 נקודות מפתח מאוד מאוד חשובות בעניין. קודם כל, אני רוצה שתשכחו מרבעונים. הסברנו למה רבעונים זה לא טוב, אוקיי? זוכרים את ה-back to back, אין לנו זמן, אין לנו זמן להפסיק באמצע. עוד רגע אני אענה על שאלות, בסדר? עוד רגע אני אעצור ואני אענה על שאלות. אז אנחנו רוצים לשכוח מרבעונים ולחשוב יותר קצר. מה זה לחשוב יותר קצר? לחשוב במקטעים של 6 שבועות. איך עבודה במקטעים קצרים באמת עוזר לנו? זה מייצר לנו תיאבון מדויק משלנו. אני הייתי אתמול במסעדה עם אשתי, על היום הולדת, וחגגנו במסעדה. לא נכנסתי למסעדה ואמרתי, אני רעב, תנו לי משהו לאכול. אני לא חושב שאף אחד מכם נכנס למסעדה ואומר, אני רעב, תנו לי משהו לאכול. אולי זה מה שאנחנו חושבים. תביאו משהו לאכול, אני רעב, או אני רוצה לאכול, תביאו משהו לאכול. כשניכנס למסעדה, המלצר יגיע וייתן לנו תפריט, אוקיי? והתפריט הזה אנחנו צריך לבחור את מה שמתאים לנו, אוקיי? אנחנו לא אוהבים את זה, אנחנו אוהבים יותר את זה, אנחנו לא אנשי דגים, אנחנו אנשי בשר, אנחנו אנשים צמחוניים, אנחנו אוהבים יותר ירקות, אוהבים יותר נוזלים, אוהבים יותר אורז, לא משנה, מה שאתם מזמינים, זה תיאבון מדויק שלנו, אוקיי? זה חלק מהעניין של לפתח, אנחנו מפתחים משהו שהוא מאוד מאוד מדויק לנו, אוקיי? וכשאנחנו מפתחים משהו מאוד מאוד מדויק לנו, אנחנו יכולים לשים את האצבע ולהגיד, זה מה שיקדם אותי, זה מה שיביא אותי לרמה הבאה, זה התיאבון המדויק משלנו שאנחנו רוצים לפתח. עכשיו, שנייה לפני שאני מגיע לנקודה הזאת, אני רוצה לעצור רגע ולענות פה על שאלות. אז יש פה, שאלו אותי פה ג'יי אברהם, אז ג'יי אברהם, J-A-Y, אברהם, בקבוצה אני אעיית לכם. כל מה שאמרתי פה, ספרים ודברים כאלה שהזכרתי, פשוט תכתבו עכשיו אפילו בקבוצה. חגי, רק מזכיר לך אחרי השידור, תכתוב לי את השם של הבן אדם הזה, ואת הספר וכל הדברים האלה, ואז אני אכתוב אחרי זה, בסדר? ה-25-5, איך הדבר הזה קשור, גיא שואל, איך ה-25-5 משרת את העניין עם הדופמין, או שזה לא קשור אחד לשני? אז קודם כל זה כן קשור. כשאנחנו ב-25-5, המוח שלנו מקבל בוסטים של הצלחות קצרות, אוקיי? באנו ויצרנו 25 דקות זמן עבודה של פוקוס. מבחינת המוח יש לנו הישג. כשהמוח בפוקוס הוא מרגיש הישג, אוקיי? עכשיו, כשאנחנו עושים את העצירה, אנחנו נותנים כאילו, אחרי שאנחנו בפלואו, תחשבו שאנחנו נגיד בזרם חזק, מזרימים, פותחים ברז, מזרימים 25 דקות, זרם מים. אחרי שעברו 25 דקות אנחנו עוצרים. עכשיו, אם יש מים בצד השני, הם יחזרו פנימה חזרה לתוך הצינור, אוקיי? הדופמין, כשאנחנו בפלואו, בדחף של עשייה, הדופמין לא זורם לנו בדם. זורם לנו אדרנלין בדם, אוקיי? כשאנחנו עוצרים, יש זמן לדופמין להיכנס לתוך מחזור הדם שלנו, ולתת לנו הייפ מאוד מאוד גדול, כדי ליצור את ה-25 הבאים, אוקיי? אותו דבר עם ה-6 ו-2, שאנחנו ב6 שבועות בפוקוס, גם אם נעבוד במקטעים של 25-5, או 90-30, כמו שהסברתי בקבוצה, שזה בטווח זמן ארוך יותר, זה הרבה יותר יעיל. אנחנו נעבוד בבוסט מאוד מאוד חזק, ניתן פוקוס מאוד מאוד חזק, אבל גם נעצור. מי שלא עוצר, לא זוכה למנת הדופמין שלו, וזה אומר שלא רק שהוא לא זוכה למנת הדופמין, יהיה לו מאוד מאוד קשה גם למשוך לאורך זמן. לכן אתם רואים אנשים שאחרי תקופות עבודה מסוימות, הם פשוט גמורים, אוקיי? אנשים שעובדים בספרינטים, בחברות הייטק, הם עובדים בספרינט, זה שבועיים, עובדים שבועיים בספרינט, עובדים הצוות שלי מול הצוות שלו, ועובדים, כל אחד יש לו את המשימות שלו, ומשימות עוברות בין אחד לשני, סיימו את הספרינט, יש להם ישיבה אחת, פגישה אחת לניואנסים קטנים, ומתחילים מיד את הספרינט הבא. זאת אומרת, אין זמן להקל את הנתונים, אין זמן להחזיר אנרגיה פנימה, ואם אין לנו אנרגיה, במיוחד שאנחנו בעלי עסקים שעובדים בעצמנו, רובנו עובדים בעצמנו, או אולי עם עובד אחד או שתיים, אולי 3,
אם יש להם מישהו יותר, רוב האנשים בקבוצה פה נמצאים בין הם עצמם לעד הם ועוד 3 אנשים, אנחנו חייבים את האנרגיה הזאת. את האנרגיה הזאת אנחנו מקבלים מסביבה, מהקבוצה, כמו הקבוצה שבה אתם נמצאים, מסביבה של קולגות, מסביבה חיצונית, שברוב הפעמים הסביבה החיצונית יותר מלחיצה אותנו, נגיד אנשים שאנחנו חיים בהשוואה מולם, ואנחנו רוצים בעצם לנתק את עצמנו מהדבר הזה, להיות בפוקוס, 6 שבועות, להתנקות, לנשום, להרים את הראש מעל המים, לחזור בחזרה, לצלול 6 שבועות, להרים עוד פעם את הראש מעל המים, 6 שבועות, כמו בשחייה, אוקיי? מישהו ששוחה ולא נושם, לא יגמור את הבריכה, הוא פשוט או יטבע או ייגמר לו האוויר ויפסיק לשחות. אותו דבר גם בעסק שלנו. עכשיו, כשאנחנו באים, כל פרויקט שאנחנו עושים, פרויקט מורכב בעצם משלושת המרכיבים האלה. פרויקט מורכב שנייה, בוא נראה. פרויקט מורכב מנפח של משימות, אוקיי? על פי נפח המשימות, אנחנו בדרך כלל, מה שאנשים עושים, זה מגדירים את מסגרת הזמן, אומרים, המשימה הזאת היא, משימה 1 לוקחת לי 30 דקות, משימה 2 לוקחת לי 90 דקות, משימה 3 לוקחת לי 20 דקות, אוקיי? ואז הם מחברים את כל הדבר הזה, ואז הם באים להגדיר את מסגרת הזמן, ואחרי זה הם באים ואומרים, על משימה 1 אני רוצה לתקצב, לפעמים זה תקציב של כסף, ולפעמים זה תקציב של אנרגיה, אוקיי? תקציב של אנרגיה, אוקיי? כשאנחנו רוצים תקציב של אנרגיה, אז אנחנו מדברים על איך אנחנו מביאים כמה שיותר אנרגיה. לפעמים, ברוב הפעמים זה תקציב של כסף, אוקיי? כמה כסף עולה לי לייצר את זה, את זה ואת זה ואת זה, האם הפרויקט שווה לי או לא שווה לי? האם אני מסוגל לעשות את הפרויקט הזה במסגרת הזמן הזאת, או לא מסוגל במסגרת הזמן הזאת, אוקיי? אז כמו שאמרנו, אנחנו רוצים לפתח תיאבון מדויק. מה זה לפתח תיאבון מדויק? זה אומר שאנחנו לא עובדים בצורה הזאת, אנחנו באים ואומרים, אנחנו מתחילים פה. זה 1, זה 2, ואז 3, אוקיי? רוב האנשים, מה הם עושים? הם עושים 1, 2 ו3. לזמן הם מתייחסים אחרון. אנחנו לא רוצים לעשות את הדבר הזה, כי אחרת אנחנו נהיה כמו כולם, וגם נשיג את ההישגים שלנו כמו כולם. אנחנו רוצים קודם כל לדאוג למסגרת הזמן. ברגע שהגדרנו מסגרת זמן, עכשיו נלך לנפח המשימות שאנחנו מסוגלים להכניס במסגרת הזמן הזאת, אוקיי? ואז נגדיר כמה אנרגיה אנחנו משקיעים על כל משימה, אוקיי? שוב במסגרת הזמן. עכשיו, מה אני עושה? רגע, אני אתעמק לדבר הזה ונגיע גם לטבלה, כי הטבלה קשורה זה הטבלה. נפח המשימות זה הטבלה. זה לבחור את המשימה הספציפית שבאמת מקדמת אותי, אוקיי? להגדיר את זה במסגרת זמן, 6 שבועות, משימה אחת, ואז לבוא להגדיר, המשימה הזאת כדי לייצר אותה, אני צריך לעשות את זה, את זה ואת זה ואת זה, את המשימות, ועל כל תת משימה, כמה אנרגיה אני משקיע, כמה כסף אולי אני משקיע, אוקיי? וכו'. בסדר? אז אנחנו מפתחים תיאבון מדויק משלנו. מה זה לפתח תיאבון מדויק משלנו? יש לנו בעצם, בתיאבון המדויק שלנו, יש לנו כמה וכמה דברים. שנייה לפני כן אני רוצה לשאול אתכם פה שאלה על מסגרת הזמן. קרה לכם פעם, תענו לי בצ'אט, אוקיי? האם קרה לכם פעם, או שקורה לכם בכלל, שאתם מגדירים זמן למשימה? נגיד יש לכם משימה, הגדרתם זמן של שבוע לביצוע המשימה, וגם אחרי שבועיים אתם עדיין לא סיימתם את המשימה. קרה לכם פעם דבר כזה? תכתבו לי בצ'אט. התחלתם פרויקט, חשבתם שיקח לכם שבועיים, ופתאום הדבר הזה לוקח לכם הרבה יותר זמן. אם זה קרה לכם, אוקיי, אז גיא כותב שאחרי שבועיים גם עוד לא התחלתי, אוקיי? בסדר? מי עוד? מי עוד? איציק, קרה לך פעם שהיה לך משימה, שהגדרת לה זמן ולא עמדת בזמן הזה?
חברים, אני לא מפיץ את הצ'אט הזה לאף אחד, הכל בסדר. אתם יכולים לכתוב. אוקיי. אז בעצם, אני רואה שאנשים גם שולחים לי בפרטי. בסדר, אז אצלנו בעצם התשובה היא שהזמן מוגדר, אוקיי? הזמן הוא ברזל. אנחנו לא יכולים להזיז אותו. מוגדר 6 שבועות. מה קורה ב6 שבועות וכמה אנרגיה אני משקיע בזה, זה מה שמשנה, אוקיי? אז איך אנחנו בעצם מחליטים את הדבר הזה? אנחנו לא עושים, אין לנו הערכת זמן, בסדר? אנחנו רוצים, כשאני מדבר על למקד את התיאבון, אני רק רוצה להסביר נקודה פה חשובה, אולי אם זה ברור אז תכתבו לי ברור, אבל אם זה לא ברור אז ככה למי שעוד לא ברור לו מספיק. כשאני אומר שאני ממקד את התיאבון, אני מדבר על להתמקד בדבר אחד ל6 שבועות, וסיימנו, אוקיי? זה אומר שה6 שבועות, ברגע שהם עברו, הם עברו, אין הערכות זמנים. זה אומר זה מתאים גם לאנשים שעומדים, שרגילים לעשות דברים בדדליין. יש לכם איזה משהו לעשות עבור לקוח, אתם עושים את זה ביום או בשעה האחרונה לפני ההגשה שזה צריך להיות, אוקיי? אנחנו רוצים לעשות את הדבר הזה, דבר אחד ל6 שבועות. נגמרו ה6 שבועות, מה שקרה, זרקנו את העט והפסקנו לעבוד, בסדר? ולכן אנחנו רוצים להיות בפוקוס על דבר אחד. למה? כי יש לנו אינסוף פרויקטים, אוקיי? זה, הנקודות האלה, זה אינסוף הפרויקטים, רשימת ה-to-do list שלנו, הפרויקטים שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו צריכים לבחור בעצם דבר אחד, אוקיי? וכשאנחנו בוחרים את הדבר האחד, אנחנו בעצם בוחרים את מה שמזיז את המחט. הנה אנחנו מגיעים לטבלה, אוקיי? את הדבר האחד הזה, זה יכול להיות גם דבר קטן, זה יכול להיות גם דבר גדול. עכשיו, מה זה דבר קטן ודבר גדול? זה אומר שכשאנחנו נבוא לדבר קטן, יכול להיות שזו משימה אפילו ברמה של, וואלה, יש לי את התוכנית הזאת והזאת, או סדנה כזאת וכזאת שאני רוצה להוציא, ואני כל הזמן מוצא את עצמי, מחדש אותה ומשדרג אותה, ואף פעם לא מוציא אותה החוצה לשטח. אז אנחנו רוצים לקחת את המשימה הפשוטה כביכול, של להוציא את הסדנה לפועל, אוקיי? לגייס 10 אנשים לתוך הסדנה, או 5 אנשים שיגיעו לסדנה, ולהוציא אותה לפועל. אוקיי, זה כביכול משהו קטן, או להעלות 5 פוסטים בשבוע. אז אנחנו נתחיל לכתוב פוסט אחד טוב, ואת היעד הזה נשים, ונחתוך אותו לחיתוכים ולמשימות שאנחנו נרצה לעשות, ונבצע אותו, ובעצם יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, אוקיי? זה אומר שתת משימה בכל אחד מהשבועות. למה? כי אנחנו רוצים לייצר התקדמות, בסדר? יכול להיות שזה דבר מאוד מאוד גדול, בסדר? דבר מאוד גדול, שוב, שאנחנו לוקחים דבר מאוד מאוד גדול, זה אומר שכל משימה בכל שבוע תהיה מאוד מאוד גדולה, כי אנחנו אנשים שיש לנו הרבה זמן, ויש לנו משימה גדולה לפרק, אז אנחנו נבוא ונגיד, אוקיי, אז ניקח את המשימה הגדולה ונגדיר, זה שבוע ראשון, זה שבוע שני, זה שבוע שלישי, זה שבוע רביעי, זה שבוע חמישי, וזה שבוע שישי, אוקיי? מה שנקרא, עיגול קטן ועיגול גדול. עיגול קטן זה צעד קטן שאנחנו נחלק אותו לתתי צעדים קטנים כדי לעשות אותו סוף סוף, מה שנקרא להוציא לפועל, לשחרר את זה ולהתקדם. עיגול גדול זה צעד גדול שאנחנו מחלקים אותו לחלקים, חלק בכל שבוע. אמנם יהיה לנו יותר עומס בכל שבוע להספיק יותר, אבל אנחנו רוצים בעצם לייצר צעד גדול, אוקיי? אז זאת אומרת שאנחנו נשקיע יותר אנרגיה ומאמץ, אוקיי? והנה פה, אוקיי? אז הנה החוברת שלנו, אוקיי? אני רוצה שתציירו כל אחד, לצייר את החוברת הזה אצלכם, אם זה על דף, או אם זה על מה שאתם רוצים, אוקיי? תציירו רגע, אתן לכם איזה חצי דקה לצייר את המחברת, את הטבלה הזאת, ציירו רגע את הטבלה הזאת, ואנחנו עובדים עליה. כאן בטבלה הזאת אנחנו בוחרים דבר ראשון את הדבר האחד שבאמת אנחנו צריכים להשקיע בו, אוקיי? עכשיו, אחרי, ציירתם? זה 5 על 4, בסדר? כניסת לידים או לידים, כניסת ליד, שיווק באימייל וסושיאל, מחירה, לתת את השירות או סקייל, ההמשך והשלב הבא. אוקיי? עוד רגע, רק תציירו את זה, אין לכם עדיין מה למלא פה, בסדר? עכשיו אני אשאל אתכם, אתם עוד לא ממלאים, אני רק מגדיר לכם הגדרות. זה ירוק.
אה, זה כתום, זה ורוד, וזה אדום. אלה דרגות. עכשיו מה שאני רוצה, ואני אתן לכם זמן לעבוד על זה, מה שאני רוצה שתעשו, כשאני אומר בכל אחד מהדברים האלה, ירוק זה שיש לכם, זה הכוח העל שלכם, אוקיי? בזה אתם תותחים, מה שנקרא. תותחים, תותחיות, אוקיי? אתם ממש טובים בזה, מעולים, אוקיי? בזה, השלב הזה זה שלב שבו אתם עושים את זה טוב. עושים את זה, עושים טוב, בסדר? הופה, עושים את זה טוב, נמחק לנו הכתום. זה הרמה מתחת, אתם עושים את הדברים בצורה טובה. הרמה מתחת לזה, זה שאתם, זה חלשים בזה, ואדום, הנה אדום פה, נצבע אותו אולי ככה, בסדר? זה אדום, אדום זה אומר, יש בעיה, אוקיי? יש בעיה או גרועים בזה. עכשיו, מה שאתם עושים, זה לוקחים את כלשהו, אין לכם מה לצבוע את הצבעים, רק בשביל ההגדרה שיהיה לכם נוח. לוקחים את, אתם פשוט מסמנים עיגול איפה שאתם נמצאים, אוקיי? נניח, ובגיוס לידים, כניסת לידים לעסק שלכם, אתם סבבה, אתם עושים את זה טוב, אז אתם עושים עיגול פה, אוקיי? נגיד בשיווק בסושיאל, או שיווק באימייל, או שיווק בסושיאל, אם זה אורגני באימייל, או אם זה אפילו ממומן, איך אתם בשיווק? האם אתם ממש תותחים בזה? האם אתם עושים את זה טוב? האם אתם חלשים בזה? או שיש איזושהי בעיה, אתם גרועים בזה? נניח ואתם חלשים בזה, אוקיי? נגיד במחירה, אה, אתם נמצאים פה, מרגישים שאתם גרועים בזה אולי, בלתת את השירות, וואלה, אתם מאוד מאוד אוהבים לתת את השירות, אתם ממש ממש טובים לתת את השירות, ובסקייל אתם לא יודעים כרגע, בסדר? אז או שאתם לא יודעים, או שאתם כן יודעים. נגיד מינוף, פיתוח עסקי, אתם כן משקיעים בדברים האלה, ואתם אומרים, וואלה, אני ממש ממש טוב, אני חושב למקומות רחוקים, וזה עובד לי ממש ממש טוב, אז זה הדירוג שלכם. נניח וזה הדירוג שלכם, אוקיי? אתן לכם כמה דקות, דקה, שתיים, לעשות את זה, בסדר? תכתבו לי רק בצ'אט שאתם סיימתם. מי שסיים, שיכתוב את המספר 1 בצ'אט. אוקיי? אוקיי, אני אפרט. מה זה כניסת ליד? כניסת ליד זה כל מה שקשור בגיוס לידים, אוקיי? גיוס לידים זה אומר, בניגוד, יש לנו שיווק, שיווק שאנחנו שמים בחוץ. כניסת ליד זה האם אנחנו אוספים את הלידים, האם יש לנו דף נחיתה, האם אנחנו מדברים עם הלידים, מקבלים אותם פנימה, האם אנחנו עושים להם וולקאם לעסק שלנו, האם אנחנו אוספים את הלידים, האם יש לנו רשימת תפוצה, האם יש לנו אולי קבוצת פייסבוק, אוקיי? נכון. השלב של, הוא לא שלב ההמשך, הוא שלב מקביל. בסדר? אם אנחנו מסתכלים, רגע, אני אוסיף פה דף, אני אסביר את הנקודה. אם אנחנו מסתכלים על מה שנקרא פאנל, אוקיי? זה מה שנקרא פאנל. פה יש את הכסף, לא משנה אם אתם בדולרים או שקל, אוקיי? אז יש לנו בעצם את המהלכים האלה, בסדר? אז יש לנו לידים. עכשיו, לידים זה גיוס לידים. השיווק זה חימום לידים. אוקיי? אם כבר נכנסו, אנחנו מחממים אותם. זה כשאני אומר שיווק באימייל ובסושיאל, זה חימום לידים. בסדר? לידים, יש שיווק של גיוס ויש שיווק של חימום. בסדר? שני מעגלים אחרים. אחרי זה יש לנו מחירה ויש לנו סקייל, שזה מינוף. זה יכול להיות מחירה נוספת, זה יכול להיות גדילה הצידה של העסק, אוקיי? פיתוח של עוד משהו, אוקיי? אז זה מה שנקרא באנגלית lead generation.
אוקיי? גיוס לידים, חימום לידים, הם בתוך המערכת שלי ואני מחמם אותם כדי שיקנו ממני יותר, אני מוכר להם, עושה תהליכי מכירה, אם זה וובינר, אם זה שיחות מכירה, אם זה הודעות, אם זה בצ'אט, מכירות בצ'אט, אוקיי? ובסוף סקייל ומינוף. אז זה השלבים. כשאני מדבר על ליד, על כניסת ליד, אני מדבר על זה, על הדבר הזה. זה כניסת ליד, זה שיווק, זה מכירה, כתוב מכירה, וזה המשך, אוקיי? השלב הבא. בסדר? אז תגידו לי שסיימתם לשים את הדברים כמו שצריך. אוקיי? אוקיי, אז גיא סיים, י"ד, אין לי מושג מזה. איציק, האם סיימת? משה, האם סיימת? כל מי שפה, האם סיימתם? אם סיימתם, תכתבו מספר 1 בצ'אט, כדי שנדע שסיימתם ואנחנו יכולים להתקדם. אוקיי, סבבה. אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מחברים את הקווים, בסדר? חיברנו את הקווים וגילינו שבעצם כמו שאנחנו רואים ואנחנו יודעים שאנחנו נגיד כאן במקרה הזה לא טובים במכירה, אוקיי? גרועים במכירה, אוקיי? עכשיו מה האופציות שלנו? בדרך כלל מה אומרים לנו כולם? מה אומרים לנו? כשיש לנו חולשה, אז מה לעשות? יש לנו חולשה וחוזקה, במה להתמקד? בחולשה או בחוזקה? נכון, ברוב המקרים אומרים לנו להתמקד בחוזקה. מה שאתה חזק בו, תעשה אותו יותר טוב, אל תתמקד בחולשה. מה שאנחנו רוצים פה, בעסק שלנו, זה להתמקד בחולשה. למה אנחנו רוצים להתמקד בחולשה? כי כשאני אחזק את החולשה של מחירה, אני אהיה יותר טוב במחירות, אז אוטומטית כל שאר הדברים גם יעלו. אוקיי? איך הם יעלו? אם אני אמכור יותר, אז יהיה לי יותר הוכחות לשים בשיווק, בחימום הלידים, לבוא ולהגיד, הנה, הבן אדם הזה קנה, הוא קנה, תראו, הוכחה חברתית, זה מביא עוד אנשים. אם אני מוכר יותר, זה אומר שיש לי גם יותר כסף וגם יותר הוכחות חברתיות, שוב, לבוא ולהציג את האנשים, וגם הסיסטם שלי עובד בצורה יותר טובה, כי כדי לבצע מחירה, אני צריך לוודא שכל המהלך לפני כן עובד, אוקיי? שהרישום של הלידים עובדים, שאנחנו מגייסים אותם בצורה נכונה, כשאנחנו מתמקדים בזה, כל החלק, אמ, כל החלק הזה, כל החלק הזה מטופל אוטומטית, אוקיי? ואנחנו נתמקד רק בפה, בכניסת הליד, השיווק במייל והמחירה לא ישפיעו, ויותר מזה עלול לגרום לנו נזק, כי אנחנו נגרום להרבה לידים להגיע לעסק, אבל החימום לידים יהיה לא טוב, ויהיה לנו מחירות, אז יהיה לנו הרבה לידים, אבל אף אחד מהם לא יקנה, אוקיי? במקרה הזה. זה מקרה אמיתי, דרך אגב, של לקוח, בסדר? וכשאני אהיה טוב יותר במחירה, זה אומר שיהיה לי יותר אנשים פה לתת להם שירות. לתת להם שירות, זה אומר שאם אני תותח בשירות, אז גם השירות יהיה הרבה יותר טוב ליותר אנשים, וגם יהיה לי יותר קל לעשות סקייל, הכל יעלה. אוקיי? זו הסיבה שאנחנו מתמקדים בדבר שבו אנחנו חלשים. עכשיו אני רוצה רגע, שאלו אותי באחד הפעמים, שאלה כזאת. אתם זוכרים את הצבעים, כן? רגע, מחק את הכל. אוקיי, אז זוכרים, זה, אמרנו, איפה זה הצעות שלנו? זה אמרנו ירוק, זה אמרנו כתום, זה אמרנו כזה, וזה אמרנו אדום. אוקיי? זה הצבעים. אז בא מישהו ואמר לי, תקשיב, המצב שלי הוא כזה. מה אני עושה כשהמצב הוא כזה? אוקיי? במצב כזה יש כביכול בעיה,
בעיה שהיא לא בעיה, אוקיי? הוא טוב בהכל, הוא ברמת טוב, הוא לא ברמת מעולה. ואנחנו רוצים להתמקד במשהו אחד, ואנחנו לא יודעים במה להתמקד, אז במה שאנחנו נתמקד, אני הייתי עובד על האזור הזה, אוקיי? שוב, כי האזור הזה, זה האזור שמכניס לנו את הדלק למנוע, אוקיי? כשאנחנו מביאים יותר כסף לעסק, נגדיל את המחירות, כל העסק שלנו יצמח, יהיה לנו יותר כסף לעשות דברים, יהיה לנו יותר כסף להשקיע בעצמנו, יותר כסף אולי לקחת איזה מנטור, ייעוץ או כל מיני דברים כאלה, ואנחנו נוכל להתקדם. יהיה לנו כסף להשקיע בלהביא את הלידים היותר מתאימים, יהיה לנו כסף, נהיה יותר רגועים, יהיה לנו זמן, יתפנה לנו זמן, ללכת ולחשוב, רגע, איך אני מביא את הלידים שמשלמים לי יותר, אוקיי? נוכל לשפר את השיווק שלנו, נוכל לשפר הרבה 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 דברים כשיש לנו כסף. ולכן הדבר הראשון שאנחנו נתמקד בו, אם אתם במצב איבן, אתם ממש ממש טובים, או ממש ממש גרועים בהכל, או אתם לא טובים בהכל, אם המצב שלכם הוא הורזנטלי, כאילו, לכל האורך, זה הדבר האחד, אוקיי? אז תכתבו לי בבקשה, בצ'אט, מה הדבר האחד שאתם חלשים בו, שאתם הולכים לעשות בשישה שבועות הקרובים. תכתבו לי בצ'אט. אוקיי? איציק, אני רוצה שתכתוב גם אתה, בעיקר כהכנה לסדנה. מה מהדברים האלה אתם צריכים לעבוד עליהם בעסק שלכם? אז גיא כותב כניסת הליד, אוקיי? משה, י"ד, אין לי מושג מי זה, תכתוב את השם, זה יעזור. איציק, זיו, כל מי שפה. אוקיי. אז אנחנו לוקחים תכתבו, אני מקבל את זה בפרטי, הכל בסדר? אתם יכולים לכתוב, רק אני רואה את התגובות שלכם, בסדר? אתם יכולים לכתוב חופשי. אז אני רוצה לשאול רגע שאלה. אם נניח ואתם הולכים עכשיו להיות בפוקוס 6 שבועות, גיא, אם אתה הולך להיות בפוקוס 6 שבועות הבאים לגבי כניסת הליד, אתה חושב שזה יעלה למעלה? אתה חושב שאם תשקיע 6 שבועות בדבר הזה, זה באמת יהיה שווה להשקיע לך, יהיה לך שווה להשקיע 6 שבועות? מי שכתב, תחשבו על הדברים שאתם עושים, אוקיי? הדבר האחד, אם אנחנו מתמקדים רק על הדבר הזה, לא מתעסקים בשום דבר בפיתוח העסק אחר, אוקיי? לא מתעסקים בשיווק, שאני מדבר על שיווק שזה חימום, אוקיי? אנחנו מתעסקים בלהביא את הלידים, לתפוס אותם, להכניס אותם פנימה לתוך העסק שלנו. אם אנחנו בפוקוס על הדבר הזה, ב6 שבועות, האם אתם חושבים שיהיה לכם שווה להשקיע? כמו שאתם עונים פה, מניח שכן, כן, אוקיי. עכשיו, העניין הוא כזה, אף אחד לא יכול להבטיח לכם, בעסק חדש כמובן, משה, אני מדבר על העסק שלך. למה עסק חדש? על העסק שלך. פה זה לא, אני לא מדבר על, זה לא כללי, זה על העסקים שלכם. תחשבו על העסק שלכם. אל תחשבו על עסקים אחרים. אל תשבו את עצמכם, כמו שאמרתי. משה, בעסק שלך, האם אתה חושב שההשקעה של 6 שבועות בנושא מסוים שבו אתה חלש, באמת תצמיח את העסק שלך? אוקיי? אצל רוב העסקים כן. בסדר? בוא נגיד זה ככה, 99% מהעסקים זה כן יקדם. כי אנחנו בפוקוס. פשוט, אוקיי? עכשיו, העניין כזה, אין באמת הבטחה שזה יעבוד. אבל שוב, כמו שאמרתי לכם, אם אנחנו בפוקוס על הדבר הזה, לפחות אנחנו יודעים שעשינו את המאמץ המרוכז לעשות את העניין הזה, אז זה גם בסדר, כי עשינו איזשהו מהלך, הנענו את הגלגל קדימה. משהו השתנה. משהו השתנה בעצמנו, בראש שלנו, משהו השתנה בעשייה שלנו, משהו השתנה בעסק, בגלל ששמנו מיקוד על נקודה ספציפית. וכמו שאומרים פה, ייכנסו יותר, כשאני אהיה ממוקד על כניסת הליד, אז ייכנסו יותר לידים, וגם אם אני אשאר עם אחוזי סגירה דומים, כמו עכשיו, ההכנסות והרווחים יגדלו. זה בדיוק הנקודה, אוקיי? אז האם זה נכון מבחינתנו לסכן משהו, לסכן 6 שבועות מהחיים שלנו, על משהו שבאמת יזיז את המחט, למה בעצם לא להאמר על הדבר הזה, אוקיי? למה בעצם לא להאמר על הדבר הזה? כביכול הימור. כשאני מדבר על הימור, אז אני רוצה לעבור איתכם לשלב הבא, אוקיי? אנחנו בעצם הולכים לעשות
דבר כזה. כמו הפיל הזה, אנחנו הולכים לעשות הימור על הגדול והקל, אוקיי? הרבה פעמים כל נושא כזה הוא נושא מאוד מאוד כבד, אוקיי? וכשאנחנו באים ואומרים, יאללה, טוב, אני אשקיע בכניסת ליד, פתאום רצים לכם בראש מלא מלא ניואנסים. מה זה בדיוק הדברים האלה? מה זה כניסת ליד? מה זה כל הדברים האלה? עכשיו, אני רוצה באמת פה שתחשבו על העסק שלכם. אל תחשבו על העסק של הלקוחות שלכם, אוקיי? תחשבו על העסק הספציפי שלכם. אם למשה יש סוכנות דיגיטל, אז משה, בסוכנות דיגיטל שלך, מה הדבר שבו הסוכנות חלשה? ועל זה תשים את המאמץ, ותראה שכל הסוכנות גדלה, אוקיי? הכל גדל. אם זה עניין של מחירה, אז לסגור אחוזי מחירה יותר גבוהים, אז אם זה הפוקוס שלנו, כשנסגור יותר אחוזי מחירה גבוהים, נוכל להביא לנו יותר כסף ביד, נוכל להשקיע יותר בפרסום, להביא עוד לקוחות, להביא עוד עובדים, לשפר את כל המערכת ולהתקדם. אנחנו רוצים לעבוד על משהו שהוא גדול וקל. שוב, אתם זוכרים, יש לנו 6 שבועות, ובשישה שבועות האלה אנחנו רוצים להיות בפוקוס על דבר אחד, ולכן זה חייב להיות משהו מאוד מאוד גדול וקל, אוקיי? אז מה שאני רוצה, לפני שאנחנו עוברים לטבלה הזאת, זה שתיקחו את הדבר הספציפי. בואו נראה אם יש את פה, אוקיי? תיקחו את הדבר הספציפי, ותפרקו אותו למשימות, אוקיי? 5 דברים, 5 דברים שאתם יכולים, נגיד אם זה כניסת ליד, מה הדברים, 5 דברים שאני צריך לעשות כדי שבאמת ליד ייכנס, יירשם ויתקדם. יכול להיות לבנות דף נחיתה, זה יכול להיות לכתוב פוסט, אוקיי? תכתבו את 5 הדברים, בעצם התהליך, כדי שהבן אדם יגיע פנימה. זה אומר, אם אני אסביר לכם רגע פה, מה הכוונה? אם אנחנו רוצים לצאת מנקודה הזאתי, מהנקודה הזאתי, אוקיי? שהנקודה הזאתי זה, סתם דוגמה, כניסת לידים, אין כניסה, אוקיי? או שאני לא אוסף את הלידים או כל מיני דברים כאלה, ופה זה, יש לידים במערכת, אוקיי? מה הם 5 דברים שאנחנו נרצה לעשות בדרך, אוקיי? מה 5 דברים שאנחנו רוצים לעשות? אז קודם כל, נגיד אם זה אין כניסה ויש כניסה, אז בוא נגיד פוסט, נגיד דף נחיתה, אוקיי? מהדף נחיתה זה חיבור לרשימת תפוצה. בתוך רשימת תפוצה אנחנו רוצים סדרת אימיילים, ונגיד אנחנו רוצים הצעה, אוקיי? הצעה אחת באיזשהו שלב. הנעה לפעולה. בוא נגיד את זה ככה, לא הצעה, אלא הנעה לפעולה. אוקיי? אנחנו רוצים call to action, CTA, הנעה לפעולה. אז נניח ואלה 5 הדברים שאנחנו רוצים לעשות כשאנחנו עושים בכניסת הליד. אנחנו יכולים לעשות את הכל בבת אחת, אוקיי? כביכול יש לנו 6 שבועות לדבר הזה. אנחנו רוצים לדעת מה הדבר האחד שאיתו אני מתחיל היום, וכשאני מדבר אני מתחיל היום, זה אומר שבסוף ההדרכה הזאת אתם הולכים ועושים אותו, וחוזרים לדווח בקבוצה מה עשיתם, אוקיי? מה אני עושה מהדבר הזה? אני כותב, לוקח בעצם, אתם יכולים לקחת דפי פוסט-איט, או אם אתם רוצים לכתוב את זה בעצמכם, תכתבו על דפים קטנים. עוד רגע נשים, אוקיי, סליחה. אוקיי, נניח ויש לנו 5 דפים, פתקים קטנים, אוקיי? תכתבו את זה אפילו עכשיו, על פתקים קטנים, בסדר? ועכשיו אנחנו רוצים לעבוד בצורה חכמה. אתם רואים את הטבלה? הטבלה הזאת מבוססת על השפעה ועל קושי, אוקיי? האם ההשפעה של זה נמוכה עבור העסק שלנו? האם ההשפעה או האימפקט הוא בינוני? או האם ההשפעה היא מאוד מאוד גבוהה על העסק? כל אחד מהדברים האלה שנעשה, אוקיי? אם רשמתי פה לדוגמה, פוסט, דף נחיתה, רשימת תפוצה, סדרת אימיילים והנעה לפעולה, מה בעצם האימפקט הוא יותר גדול, ומה הכי קל, מה הכי קשה, הכי כבד זה קשה, אוקיי? זה מה שנקרא קשה, וזה קל לביצוע, כן? אוקיי?
לדוגמה, אני יכול לבוא להגיד שאם אני כותב פה דף נחיתה, לרוב בעלי עסקים, דף נחיתה זה משהו שיש לו השפעה מאוד גדולה, אבל הוא קשה לביצוע, אוקיי? ולכן אנחנו נשים אותו פה. אחרי זה, אם אני מדבר על פוסט, הופה, רגע, הדף נחיתה ברח לנו, אוקיי. אם נדבר על, בואו נעתיק לפה, יש לנו פוסט, יש לנו רשימת תפוצה, יש לנו סדרת אימיילים, ויש לנו הנעה לפעולה. אוקיי? הנעה לפעולה זה בעצם הצעת מחירה. אז אם אנחנו באים ואומרים, אוקיי, פוסט, כמה השפעה של פוסט היא על העסק, וכמה קל לי לכתוב פוסט, אוקיי? אז נניח שלכתוב פוסט זה יחסית קל לי. רגע. לכתוב פוסט זה יחסית קל לי, אז זה אומר לי להגיע לפה, אבל ההשפעה של פוסט לבד היא לא השפעה גבוהה. אני אשים את הפוסט כאן, אוקיי? קריאה לפעולה. נגיד קריאה לפעולה. הנעה לפעולה. הנעה לפעולה זה משהו שמורכב לי, אוקיי? אבל יש לזה השפעה מאוד מאוד גבוהה. אני יכול לשים, זה כבר תפוס, ההשפעה גבוהה וקשה, אז נשים את זה פה, אוקיי? זה מורכב, אבל כשאני אדע מה אני מוכר, ואני מכיר את ההצעה, אז יהיה לי יותר קל, אוקיי? רשימת תפוצה זה משהו נוסף. נניח ורשימת תפוצה זה משהו שהוא בינוני, זאת אומרת, ההשפעה היא בינונית, וזה יחסית בינונית, או שזה בינוני וככה אולי, זה קשה לי. בסדרת אימיילים, בגלל שאני אוהב לכתוב, או אוהב לדבר, אז סדרת אימיילים זה יכול להיות סדרת סרטונים, זה יכול להיות הרבה דברים, כן? זה סתם סדרת אימיילים כרגע, כי דיברנו על דף נחיתה ורשימה, זה יכול להיות קבוצת וואטסאפ ופוסטים בוואטסאפ, אוקיי? רשימת התפוצה זה קבוצת הוואטסאפ, והסדרת אימיילים זה הפוסטים בוואטסאפ, אוקיי? נניח, והדבר הזה, אנחנו מורידים אותו לפה, אוקיי? או השפעה היא בינונית, לדוגמה, וזה יחסית בינוני, זה באמצע. אז כמו שאמרנו, הדבר שאנחנו רוצים להתמקד בו, זה הקל והכי פחות קל, וההשפעה הכי גבוהה, אוקיי? אוקיי? זוכרים? אנחנו רוצים גדול, כמה שיותר גדול, השפעה יותר גדולה, וכמה שיותר קל לביצוע, אוקיי? כי אנחנו רוצים להתחיל לבצע, ולכן מה שאנחנו נבחר זה יהיה את הדבר הזה, את הפוסט. ככה אנחנו יודעים, שימו לב, גם בחרנו את הדבר האחד שאנחנו משקיעים בו, נניח מחירה, או נניח כניסת ליד, אוקיי? פירקנו אותו לחמישה שלבים, וגם בחרנו את הפעולה הראשונה שאנחנו צריכים לעשות. הפעולה הבאה תהיה שוב פעולה של, אנחנו באים מהכיוון הזה לפה, אוקיי? כשהיעד שלנו, בעצם הצורת העבודה היא קודם כל השורה הזאת, אחרי זה השורה הזאת, ואחרי זה השורה הזאת. זאת אומרת, 1, 2, 3, 1, 2, 3 מבחירת priorities, אוקיי? זה אומר שאחד, אין לנו אחד, אז 1, 2, אוקיי? 1 זה הפריוריטי הזה הבא, אז 2, אז הדבר הבא, אנחנו יודעים עכשיו, שהדבר הראשון שאנחנו נעשה זה 1, זה פוסט. הדבר השני זה, אוקיי? הדבר השלישי זה, אוקיי? הדבר הרביעי זה, והדבר החמישי זה. סבבה? זה אומר שסדרת מיילים ורשימת תפוצה, זה אומר שאנחנו נבוא ונגדיר איזה מיילים אנחנו רוצים לכתוב, איזה פוסטים אני רוצה לכתוב, ורק אחרי זה אני אלך ויבנה את הרשימת תפוצה. אבל הדבר הראשון שאני צריך לעשות כדי להניע את הגלגל, זה לכתוב היום פוסט. אוקיי? וכשהפוסט יגיבו עליו, יכול להיות שאני יכול לעשות אפילו כבר עכשיו הנעה לפעולה בצ'אט. אני לא חייב לבנות את כל המערכת הזאת. הנעה לפעולה בצ'אט,
וסגירת לקוח בצ'אט לגמרי. מי אתה, מה אתה, איך אני עוזר לך, בוא זה, יש לי את המוצר הזה, בוא נעלה לשיחה, בוא נעלה לזה, אוקיי? כי יכול להיות שבכניסת ליד אתם פחות טובים, אבל במכירה אתם יותר טובים. בעצם כשכתבתם פוסט, הליד כבר נכנס ברשימה, בנגיעה ראשונה, הנעה לפעולה, זה הדבר השני. בצ'אט אנחנו סוגרים אותו, מעלים אותו לשיחה, ובגלל שאנחנו טובים במכירות, אז אנחנו מוכרים יותר טוב. וכמו שנאמר פה, אנחנו בפוסט שנכתוב אותו טוב, אנחנו נייצר יותר אנשים שיכנסו, ואם אני אשמור על אחוזי ההמרה שלי בהנאה לפעולה, לדוגמה, אז יהיה יותר סגירות, אוקיי? וככה בעצם אנחנו בטבלה אחת, נכון שעשינו הקדמה מאוד גדולה, אבל זה בעצם טבלה אחת, תראו, הטבלה הזאת עבדה בצורה מאוד מהירה, אתם יכולים לעשות את הטבלה הזאת עוד פעם ועוד פעם על העסק שלכם. תחליטו שאחת לחודש, או אם אתם נכנסים להדרכה או לתוכנית, אחת ל6 שבועות, אנחנו עוברים על הדבר הזה. אנחנו עושים את זה עוד פעם, ודנים בזה ביחד, ואני עוזר לבחור את הדבר שבאמת מקדם, בסדר? כי יש אנשים שחושבים שהדבר שהם גרועים בו, אבל הם חושבים שהם גרועים בו, אבל הם לא גרועים בו. אנחנו מסתכלים על סטטיסטיקות, הסתכלו, תדברו על האמת שלכם, על מה באמת אצלכם פחות טוב בעסק. תענו על הדבר הזה לעסק שלכם, לא לעסק של הלקוחות שלכם. אני יודע שהרבה מאוד בעלי עסקים, בטח מאמנים ובטח בעלי סוכנויות דיגיטל, לוקחים את הרעיון הזה והולכים ומטמיעים את זה אצל הלקוחות שלהם. אל תעשו את זה, אוקיי? דבר אחד, קודם כל זה טריידמרק שלי, כן? אתם לא יכולים לשתף את זה, זה זכויות יוצרים שלי, אבל בלי קשר, אל תעשו את זה לאחרים, תעשו את זה קודם כל לעצמכם. כמו במסכת חמצן במטוס, אם אתם לא תדאגו לעצמכם, העסק שלכם לא יהיה בריא, לא תוכלו לתת שירות ללקוחות שלכם, ולכן תטפלו קודם כל בעסק שלכם, ואחרי שאתם עושים את הבחירה הזאת, זה יכול להיות בחירה כזאת, זה יכול להיות מצב כזה, אוקיי? זה יכול להיות מצב כזה, נגיד במצב כזה, שיש לכם שלושת הדברים האלה, הם ב-even, מה הדבר האחד שאנחנו נבחר בו? נכון, המחירה, אוקיי? זה number one תמיד. אם זה even, אם האזור הזה שווה, זה המחירה. זה אזור, מה שנקרא, השיווק מחירה, וזה אזור ביצוע, ביצוע גדילה. אוקיי? כשיש לנו ברמות יותר גבוהות, כשיש כבר צוות, אז הביצוע הגדילה יש לזה משמעות מאוד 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 גדולה. אם כמות המחירות גדולה, והעסק הוא מספיק בריא, ויש צוות שעובד, אז הביצוע הופך להיות ביצוע הרבה יותר איכותי, בגלל שיש לנו כסף לשפר סיסטמים, או לבנות סיסטמים בעסק, אוקיי? אם זה עסק קטן יחסית, אז שלושת הדברים הראשונים, זה שלושת הדברים שצריכים להתמקד בהם. אפילו בוא נגיד ככה, כמעט עד 100,000 שקל בחודש, עד 1,000,000 שקל בשנה, 83,000 שקל בחודש, שלושת הדברים שחייבים להתמקד בהם זה לגייס את הלידים, לחמם אותם ולמכור להם. להתמקד בדברים האלה ולהריץ את זה קדימה. אוקיי? עכשיו, כמו שאמרנו, אנחנו עובדים בסבבים ולא בספרינטים, ואני רוצה רק לסגור את הנקודה הזאת של ה-626, לסגור את ההסבר הזה, אוקיי? אנחנו רצים, יש לנו שבועיים שאנחנו מגיעים לפניהם. אנחנו מתחילים 6 שבועות, כולם מתחילים באותה נקודה, כל אחד בנקודה שלו בעצם, כל אחד בנקודה שלו מתחיל, ורץ 6 שבועות. שבועיים הראשונים, אנחנו מבינים, מתרגלים לתהליך ומגדירים אותו. תמיד השבועיים הראשונים זה כמעט שבועיים שמרגישים בלי התקדמות כביכול. אחרי שבועיים אנחנו שמים גז יותר גבוה, אוקיי? זה האזור הזה. שמים גז יותר גבוה, ומתחילים, יושבים, ומתחילים לבצע יותר בפורטות, ואז אנחנו בדרייב מאוד מאוד חזק ליישם, בגריינדינג, מה שנקרא, מיישמים, נגמרים 6 שבועות, אנחנו עוזבים את העט, עוצרים, בודקים מה קרה, ומשפרים ל6 שבועות הבאים, ושוב בונים את ה6 שבועות הבאים. זה אומר שבסבב השני, האיכות העבודה שלנו תהיה הרבה יותר טובה מהסבב הראשון, תמיד, אוקיי? כל דבר שאנחנו עושים פעם ראשונה, יהיה באיכות יותר נמוכה מהפעם הראשונה, אוקיי? זה אומר שבעצם, כשאנחנו בוחרים את הדבר האחד הזה, פה בטבלה, נגיד בחרנו על כניסת ליד,
כל, כל מה שהוא, אה, כל מה שהוא לא כניסת ליד, אנחנו לא עושים אותו, לא נוגע בו בכלל. שם אותו בצד, לא מתעסק בו. 6 שבועות אני בפוקוס רק על זה. לא נוגע בדברים אחרים, לא משפר דברים אחרים על הדרך, כי אז אנחנו בעצם פותחים כמה וכמה קצוות שאנחנו צריכים להתמודד איתם, וזה ייגמר רע מאוד. אם אנחנו בפוקוס על דבר אחד, אז אנחנו בפוקוס רק על דבר אחד, ועוזבים את כל השאר. אם אנחנו בפוקוס על מחירות, אז אנחנו רק בפוקוס על מחירות, לשפר את השיחה שלנו, לעשות כמה שיותר עדכונים למחירה, לדבר עם לקוחות מהעבר כדי לשפר את המחירה, לעשות מחקר על לקוח יותר טוב כדי לשפר את המחירה, הכל בפוקוס של שיפור המחירה. למה? כדי שאנחנו נהיה מפוקסים על הדבר הזה יצמח. אם נהיה מפוזרים על כמה וכמה דברים, אנחנו לא נתקדם, ולכן יש את הלוח הזה עכשיו, מה שאנחנו עושים עכשיו, או שאנחנו לא עושים את זה. ואנחנו מתעסקים, חוזרים בחזרה ללופ, ועושים מה שכולם עושים, ועובדים על הכל ביחד. וזה מה שאנחנו בעצם הולכים לעשות בסדנה של 6 שבועות, שהתחלתי דיברתי איתכם במהלך השבועות האחרונים. הסדנה קורית ב-19 בספטמבר, זו הסדנה הקרובה. אני אשים לכם גם הטבה מאוד מאוד מיוחדת, גם לקראת היום הולדת של אשתי, וגם בגלל ראש השנה, הטבה מאוד מאוד מיוחדת בקבוצה היום, וההקלטה הזאת תהיה זמינה ל-24 שעות, ואחרי זה היא תרד מהאוויר. מי שהיה כאן, תודה רבה שהייתם פה. אם יש לכם שאלות, אני כאן, ואני אשמח לענות לכם לכל השאלות שלכם.